אפשר לחכות. חברים, משפחה, קצת תשומת לב. טוב חברים, משפחה, חברים ואורחים נכבדים, היום לפני 25 שנה, בשעה הזו בדיוק, גלי ואמיר עמדו תחת חופה ונישאו כדת וכדין. הם נישאו גם כדת משה וישראל. כן, שתי ילדים בגיל 20 לחייהם, כרתו ברית לאהוב ולתמוך, לסעוד, לפרנס, להקים בית, משפחה בישראל. מה שלא כל כך בטוח, כל הזמן אתם באוויר בחו"ל, אז אני לא יודע אם זה בישראל. באמת החלטה כבדת משקל לזוג אוהבים צעיר, שהמילה אהבה הייתה פשוטה ומשמעותה היה רק לגור ביחד, לבנות יחד, להתחיל את החיים הרציניים יחד. אז בתקופה ההיא, כמו היום, בטח אמרו, אמיר, נפלת, עוד אחד נפל, גלי, זהו, נגמרו החיים הטובים של המסיבות, חופש, קיופים. בקיצור, נכנסים לכלא. נכנסים לכלא, אבל ברוך השם, בלי נרע, אם זה הכלא, זה כמו כלא מעשיהו, של המפוארים. אז בשביל להכחיש את כל הברכות במרכאות שנאמרו אז, התכנסנו כאן היום, לאחר 25 שנה בדיוק, לבדוק את המצב ולשים חותמת בשנית. ולהתחתן שוב. חברים ואורחים, כפי שאתם רואים, אף אולי 25 שנים, ומזוג צעיר ויפה אנו פוגשים זוג עדיין צעיר, בנפשו כמובן, גם באופן הפיזי, עדיין יפה, טוב, אמיר, המפרצים, והשר המלבין, לא כל כך, השיער נושר. גלי, למרות שאולי היא תכחיש, אבל אל תאמינו לה, עדיין יפה ומשתבחת עם השנים, ועדיין מלכת הכיתה כמו אז בגיל 16. אז בקיצור, זוג צעיר בהחלט. יש כאן נוכחים שלא נכחו בטקס המקורי לפני 25 שנה, ובמיוחד יש את בר ודין, שאפילו לא היו במחשבה. במיוחד לכם אנחנו עורכים את הטקס הזה, שידור חוזר, כדי שתתרשמו. תהיו בטוחים שכך ההורים שלכם היו, כך גם לפני 25 שנה, ובאמת זאת מחמאה גדולה. 25 שנה זה המון זמן. 23 שנה מתוכם, אנחנו מכירים כחברים טובים, ושותפים להמון ציוני דרך, שזה התחיל אי שם בבניין בדרוקר בנתניה. שם נשבעת בהתחלה, לראשונה לרדת ולהרוג אותי, את האשכנזי הזה עם המשקפיים, רק לא ידעת שאני מרוקאי כמו אשתך. ואפילו אני היחידי שניסה להציל אותך כאשר המכנסיים שלך בערו, אז תזכור את זה טוב. אני באמת בזה מה שניסיתי להציל אותו, ואולי התחרתי קצת או משהו כזה, אבל לא. עברנו מלחמה ביחד, אתם זוכרים? הקמנו משפחה ביחד, ילדים ביחד, חגגנו ביחד, טיילנו, התארחנו, אנחנו הפכנו להיות חלק מהמשפחה, משפחת בן חמה, משפחת זילס. בינינו המון זמן ביחד. אשתי, מזל, ואני יכולים להעיד כאן קבל עם ועדה שלא השתנה כלום. אתם נותרתם כפי שהייתם בדיוק לפני 25 שנה. תאמינו לנו, בר ודין הם עדיין צעירים ויפים כמו שהם היו אז. לאחר תקופה ארוכה כזו שלכם כזוג, תמיד שואלים את השאלה, האם הייתם נוהגים
באותה דרך או אחרת? האם אתה, אמיר, היית השובב והפרחח שוב פעם רודף אחרי גלי כמו קטע כיתה? האם היית אומר שוב לעצמך, זאת תהיה אשתי, כאשר ראית אותה לראשונה? האם גלי, שוב פעם תסבלי את החיזורים האינסופיים? האם את גלי, שוב פעם תגידי בליבך, זה האיש, למרות שהוא חופר וחופר וחופר עד שהוא מגיע למטרה? האם אתם, גלי ואמיר, תנסו את כל הדרכים לפרנסה, תמיכה, אהבה, שניסיתם ושעברתם עד היום באותה הדרך? לדעתי, ואני חושב גם לדעת כל הקהל שנמצא פה, והדרך שעשיתם, פרנסה, בית, חיים, והכי חשוב, בר ודין, אני חושב שלא הייתם מוותרים על שום שלב או פרט שעברתם לאורך כל השנים הנ"ל. ואפילו עלינו, כל החברים, ואני רמז במיוחד. אז חברים ואורחים, גלי ואמיר, ראשית, בואו נרים כוסית לחיים. אם אפשר, כל אחד למזוג לכוס, כדי לברך את הזוג הצעיר. הצענו שאנחנו מוותרים על שום פרט, אז עושים לחיים. כנהוג? כנהוג אצל היהודים, אנחנו מברכים ומאחלים 7 ברכות. אז בריאות ואהבה לעוד 100 שנה. יעברנו רק 20 שנה. לחתן את הילדים שיגיעו הרבה נכדים במהרה. להפסיק לעבוד קשה ולחשוב ולחשוב ולחשוב, במיוחד אתה. להמשיך להיות משפחה ושבט מאוחד. כמובן לפרנס, לתמוך, לסעוד, לאהוב אחד את השני. להמשיך להיות חברים של כולם ושכולם ירצו וימשיכו להיות חברים שלכם. הברכה השביעית והכי חשובה זה להזדקן ביחד. כי אתם אומנם צעירים ונעים, אבל כפי שאתם רואים, אף אחד כבר לא יכול לעצור את הזמן. המפרצים. אנחנו נרים לחיים, לחיי הזוג הנפלא, הצעיר, זקן, לחיים, לחיים, לחיים. טוב, אין חתימה בלי טבעות, אתה יודע. אף פעם לא הייתה לי טבעת. איפה החדשה? תשאל אם הוא קנה את זה מכספו. אתה קנית את זה? מכספך. ומה זה הגודל הזה? מה זה? זה נראה לך שיעלה לה האצבע? אין סיכוי איתך. כמה שיסבירו לך, אתה תעשה רק מה שאתה רוצה. כמה שיסבירו לך. זה לאט לאט, אל תדע. טוב אחי, כרגיל אומרים לך לעשות משהו ואתה עושה משהו אחר, אבל בסדר, אנחנו נסתפק בזה. תפנק את גלי ותקדש אותה בשנית. גלי תושיט איתה, יאל מאמי. מי איתה מחתן זוגות? יש חתונה של הומואים עוד מעט. זה טקס חילוני. הרי את מקודשת, זהו, לא מקודשת צריך. לי. זהו, לא צריך. יופי, מקודשת, חבר'ה. רגע, לאן אתה ממהר? לא נשיקה, נתנו לך. אם ככה, בסמכות שהעניקה לי בר, ודין מאחוריה, אני מכריז עליכם זוג נשוי בשנית, וכמובן, אתה רשאי לנשק את הכלה, אבל רק רגע. אנחנו בשביל המזל צריכים לשבור כוס, נכון או לא? צריכים לשבור כוס. אם הנעלה זה לא תחתור את הרגל. נשמה שלי, אתה נראה צעיר, אבל אל תפספס. אל תפספס. אני לא רואה איך המשקפיים. תן. מזל טוב, מברוק לכולם.